שלום, אנחנו נסדר עוד תקלה של מזוודה אחרת שקרתה אצלי. אולי בגלל יושן של הפלסטיק, גם שוב אולי קיבלה מכה עוד לפני. החלק הזה האוטומטי שעולה הוא אף. בנוסף, גם יש כאן, אחרי שזה אף לי ונשבר, אז גיליתי שיש פה איזשהו ברזל, ואת הברזל השני לא מצאתי. אז אמרתי לעצמי שאני אעשה קומבינה, והחלפתי את הברזל בחישור של אופניים. חשוב להגיד, גם אם אצלכם פתאום המוט לא עובד טוב ואתם לוחצים וזה לא עולה בצורה קלה, הרבה פעמים זה בגלל שהברזל יתעקם. אז שווה לפתוח את שני הברגים שנראה עכשיו וליישר את הברזל ולהחזיר למקום. אוקיי. עכשיו, ברגע שזה יתקלקל, דבר ראשון שצריכים לעשות זה לקנות חתיכה חדשה. יש מגוון גדלים. שוב, אנחנו משתמשים בסרגל. אנחנו רואים שהמוד במקרה שלנו הוא אובלי, זאת אומרת הוא כמו אליפסה. ולפי האתר אלי אקספרס בדקתי את המרחק בין החורים, יצא לי 13 סנטימטרים. חשוב מאוד לשים לב לקנות את החלק הנכון. המחיר של כזה חלק הוא אני חושב 25 שקלים, פלוס מינוס, לא יותר. ושוב, אנחנו בצורה הזאת חוסכים את כמות הזבל שאנחנו זורקים, וגם חוסכים שקל או שניים. אז כדי לפתוח את המזוודה, אני אעשה את זה לצד השני, לפתוח את החלק הישן, יש פה שני ברגים. אני פותח את הבורג הראשון, ושולף את הפלסטיק. הנה, הוא יוצא. אני אקח את הבורג לעצמי, נשמור אותו לאחר כך. אני פותח אותו עוד. זה בא בדרך כלל עם ברגים שלו, אבל לא יודע, נפלו לי בדרך. אז לא נורא. את החלק השני אני לוחץ על הברזל ששמתי, ומרים את זה לגובה שנוח לעבוד איתו, ופותח את הבורג השני. שלוף אותו עד הסוף, נצטרך את הבורג. זהו, סיימנו. שלב הבא, הנה נצטרך את הבורג. אוקיי. נשים את החלק החדש. הנה אני מכניס אחד, מכניס שני. צריך לבדוק, יכול להיות שיש פה מין חור שהוא מתאים לשפיץ. אז נשים את השפיץ בתוך החור שלו, ואז להכניס לבפנים. שוב נשים לב, אני פעם ראשונה עושה את זה, חשוב להגיד. זה לא שאני מומחה, סתם בא לי רעיון ואני רוצה לעוף עליו, לראות מה כבר יכול לקרות. ונראה לי שזה בסדר. הכי קל זה לזרוק דברים לזבל, אבל אחר כך זה לא עניין רק של הכסף, זה עניין של איכות הסביבה. אחר כך הסביבה שלנו מלאה בדברים שקנינו בזול ונשארו ככה ולא ומעלים, פשוט מגדילים את כמות הזבל שלנו. אוקיי, הנה הכנסתי את הראשון, הרגשתי שיש איזשהו קליק, אני מבריג, אני מרגיש איזושהי הקשחה. להבריג לא יותר מדי, עד שמרגישים שזה קצת קשיח. הנה את השני עכשיו, אני רוצה להכניס, בשביל זה אני לוחץ, זה עובד. מכניס את החישור במקרה הזה, אני שמתי חישור במקום כחליפי. מכניס אותו אל הנקודה, זה קצת קשה, אם הצלחתי. זהו, מכניסים עכשיו את המוט כמה שיותר בפנים, מכניסים את ההברגה, אני מקווה שזה יעבוד. שוב, זה פעם ראשונה שאני עושה את זה, מתוך אמונה שלמה שזה יעבוד. הנה, יש כאן איזושהי הברגה שצריכים להיכנס לזה, וברגע שאני אסיים, זה צריך לעבוד. העניין זה שכמובן זה מוצר סיני ושכחו לעשות פה חור. אז אני מחורר בכוח. בואו נראה, מקווה שעכשיו יהיה בסדר. לראות שזה בפנים עד הסוף, אחרת זה לא יתפס, נפל הבורג. הראשון דווקא הלך בקלות. אני רואה את ההברגה כרגע, הנה המיקום שלה. בואו נבדוק שבאמת הכל בסדר, לא חזק מדי. לראות שיש קצת התנגדות.
עכשיו, הופה, הופה, like new.